שלום אנשים, היום אנחנו נראה את הצל החיים של מנור סולומון. אני זוכר שהגעתי לפה, באתי פה להסתובב, יום אחרי שנחתתי. הכל היה פה ממש שלג ובאמת לא ראיתי כלום. אמרתי איך אני אשרוד את הדבר הזה עכשיו, איך אשרוד כדורגל. כשמנור סולומון הגיע לקייב בפברואר, הוא היה בן 19 וחצי. ילד שעובר לגור לבד במדינה חדשה, בעיר ענקית ולא ממש מוכרת, שבה רוב התושבים בקושי יודעים אנגלית. כוכב ברוסית, מה יש לך? דעה ככה, אתה בסיסי. אתה... פריבייט, כגילה, חדשו, כל אלה. זה למשל רבותה, עבודה כי, זה הצלחתי לי. חדשי, מריבים. אותה פומרות הכי מיישתה, מנור סולומון. למרות הקשיים, נראה לפחות שבינתיים החיבור בין הכישרון מפתח תקווה וקבוצת הפאר האוקראינית שחטר דונייצק מבטיח ביותר. פתאום להגיע לשפה חדשה, תרבות חדשה, בלי החברים, החברה, המשפחה, זה דבר לא קל, אבל זה דבר שבחרתי אותו ואני שמח על זה. כבר 5 שנים שאלופת אוקראינה לא משחקת בבית בגלל הסכסוך עם רוסיה באזור דונייצק. ואתה שואל אותם, זה כמו ששאלו אותך מה הולך בארץ, לא באמת יודע להסביר. שחטר משחקת עכשיו בעיר חרקוב, 50 דקות טיסה מהבירה קייב, שבה מתאמנים וגרים. סולומון התמקם באחת משכונות היוקרה בעיר, מתחם מגדלי דירות חטיש מגודר ומאובזר. תכף כל הזרים של דינמו קייב ושל שחטר גרים פה, וגם חלק מהאוקראינים. ככה שאני יורד למטה, אני יכול לראות שחקנים מהקבוצה שלי, שחקנים מדינמו. זה שחקן מהקבוצה צעיר. ונכון הזה שהפקיע לנו צמד, הסלובני הזה, הוא גר פה. של דינמו קייב, הוא גר פה בבניין הזה. גול! דקה 90! בנימין ברבין! איזה מניה. קומה 28. קומה 28 ועוד לבד, במשפחת סולומון המורחבת החליטו שזה לא לעניין. מה נשמע? לא רע. אז הצמידו לילד את הדוד אלי. כל בסדר? שלום. קורה? מה נשמע? מי שומר עליו שלא יעשה שטויות? מי מבשל ומסדר והכל, ומנטור שצריך, באוזן קשבת, הכל. מנור, מה שהוא צריך לעשות זה להתאמן טוב. ולהיות הכי טוב על המגרש. זה החדר של אלי, של הדוד. זה החדר שלי, מעיקרון. כשהחברה עדיין בצבא וההורים עם ילדים בתיכון, הדוד הוא זה שנבחר למשימה ודואג למנור לכל המסביב. כשהתחלנו לדבר על מעבר ודברים כאלה, תמיד אמרנו שזו תהיה האופציה הכי טובה. אם הוא יעבור איתי, כי אם הייתי גר פה לבד, הייתי בבעיה. הייתי בדיכאון נראה לי. פרגיות, מהארץ, כשר. תרשמו בתגובות, אם קבוצה מאיזשהו ליגה אוקראינית או רומנית או טורקית היו מציעים לכם הצעה, האם הייתם הולכים על זה? הייתם הולכים לגור לבד במדינה זרה? אני אישית לא, כי אני לא חושב שזה שווה את זה. אפילו ככדורגלן, כאילו, אוקיי, ריאל, ברצלונה מציעות לך חוזה, אין בעיה. אבל קבוצות כמו שחטר, דינמו קייב, לא יודע אם היה כדאי, היה שווה את זה. תרשמו בתגובות, האם זה שווה את זה. לעזוב את המשפחה, את האנשים בשביל לגור באוקראינה, שחק באוקראינה. למרות שמנור היה יכול להמשיך לשחק בישראל, אבל בסדר, לא יודע אם הוא היה עכשיו בפולם, אם הוא היה נשאר בישראל. לא, תרשמו בתגובות, מה אתם הייתם עושים, אם היו מציעים לכם חוזה כזה. של סבתא יפה? ושווית, ירוקה. אוכלים מאוד בריא פה. הדבר הכי חשוב זה שיהיה מישהו איתו פה. כי אם לא, זה לא היה מצליח, אנחנו ידענו את זה מההתחלה. מתחם האימונים הזמני של שחטר נמצא כשעה נסיעה ממרכז קייב. לקילומטרים האחרונים מומלץ להצטייד ברכב שטח. עוד מעט מגיע, אמצע יער. אני גם בהתחלה פחדתי פה, ובחורף זה יותר מפחיד. חורף יש לך פה שלג, זה, כל פה לבן. דוברי אוטרה, דוברי אוטרה. סיפרו לי שהרסו פה חלק מהיער, בנו מגרשים, וזהו, פה אנחנו מתאמים.
see, both people from the Mossad to watch you. Yeah, from the Mossad. I don't want to say nothing. He's afraid of the Mossad. I'm Mossad. השבילים הצרים, המבנים הקומוניסטיים הישנים, הפסטורליה, ממש מרגיש כאן כמו קיבוץ. ליתר דיוק, קיבוץ ברור חייל. לא פחות מ-13 ברזילאים משחקים העונה בשחטר, קבוצה שהפכה עם השנים למושבת הברזילאים הגדולה באירופה. Sí, un clima brasileiro. Sí, clima brasileiro. Bom, como Rio de Janeiro, isso aí. E Manoco, um israelita, mas tá, vai virar um brasileiro logo. Fala português, não? Tá fazendo aula? Tá aprendendo um pouco? Para aprender português? Eu aprendo. Vai virar um brasileiro. ברור שיש להם את הביחד שלהם, וזה קשה להיכנס, אבל קיבוץ סבבה, אוהבים אותי, ואתה יודע, על המגרש זה שונה, כי... He's a pop star, huh? He's the pop star, huh? השפה המדוברת כאן היא פורטוגזית, כמעט כל הצוות המקצועי מפורטוגל. ואם זה לא מספיק, אז האימונים מועברים בפורטוגזית עם תרגום סימולטני לרוסית. סולומון הוא השחקן היחידי בקבוצה שלא דובר את אחת משתי השפות. We have translator and he translates from Portuguese to Russian and sometimes to English, but it's sometimes difficult. Nobody could tell him in English. יש קטעים שלא קל, כי לפעמים, אתה יודע, הברזילאים עם הברזילאים והאוקראינים עם האוקראינים, ואתה קצת בין לבין ואתה לא יודע מה, עם מי ללכת, ופה אתה לא מבין הכל, ופה אתה לא מבין הכל, אז לפעמים זה בסה. למרות שבשחטר מנסים לעזור, סולומון החליט לקחת שיעורים פרטיים בשפה המקומית. הכוונה היא כמובן לפורטוגזית. Uma mesa livre ali. Brazilian players from Shakhtar, they commented he's going very well. His level is going up. They told it for me. נגיד עכשיו יהיה וידאו, אז כבר לא מתרגמים לי. בהתחלה הם מתרגמים לי לאנגלית, ועכשיו כבר ככה. איך הגעת לפה? אני יודע איך הגעתי לפה. אולי חשבו שאני קצת כמוהם. Israelian guy with Brazilian technique, let's say like this. In the future, he will be one of the most important players in Shakhtar. We believe that, everyone. Yeah. Because of that, he's here. Our idea, our game with Shakhtar, it's a game of being creative, having good decisions, but also think out of the box. So Manor is this kind of player. לא מעט קבוצות צמרת באירופה חשקו בסולומון עוד לפני שהאוקראינים שילמו עליו ללוזונים 6 מיליון יורו. קודם כל מנצ'סטר סיטי, שזה כאילו הקבוצה הכי גדולה אולי שהתעניינה, כי באמת גם היו, הנציגים שלהם הגיעו לארץ וראו אותי משחק ונפגשנו איתם. היו את גנוע, את זנית, את ספרטק מוסקבה, גם עם מונאקו היה. אבל בסופו של דבר אני כאן. ברזילאים כמו פרננדיניו, וויליאן ודוגלס קוסטה הם הסיבה העיקרית שגרמה למנור להגיע דווקא לכאן. שחקנים מפס הייצור של שחטר שמככבים כיום בקבוצות הטובות בעולם. החלום שלי זה לעשות פה שנתיים, שלוש טובות בשחטר, ואז לעבור לקבוצה גדולה באחת מהליגות הגדולות. ומקווה מאוד שזה יקרה, כמו שזה קרה להרבה מאוד שחקנים ששיחקו בשחטר. החלום הזה נראה מציאותי מיום ליום. סולומון פותח כמעט בכל משחק והבקיע כבר כמה שערים מכריעים. Отримає його ізраїльчанин Соломон у штрафному, пробиває! Стоян, та ти гол בגמר גביע, שם משמעותי. ובחצי גמר גם. בשבועיים האחרונים גם כל ישראל פתאום גילתה אותו. ההופעות המוצלחות בנבחרת הפכו את מנור, למרות התוצאות, לאס החדש של אנדי הרצוג. אנחנו בקשר ממש טוב, הוא מאוד שמח שחתנתי בשחטר, ואנחנו מדברים באמת כל שבועיים בערך, והוא מפרגן לי ומדבר איתי אחרי משחקים וצופה במשחקים שלי, ואני באמת אוהב אותו ושמח שהוא מאמן שלנו. סולומון כבר בדבר הבא, כי חלום אחד הוא עומד להגשים עוד הערב. משחק ראשון בליגת האלופות ועוד מול מנצ'סטר סיטי. מתי שאני הכי התרגש זה שוב בהמנון של ליגת האלופות, כי זה המנון שכל אחד ששומע אותו מגיל צעיר זה אומר שם אני רוצה לשחק. פפ לדעתי הוא המאמן הכי גדול בעולם, ולסיטי
יש את השחקנים אולי הכי טובים בעולם, ויהיה מדהים לשחק מולם. מפתח תקווה לגוארדיולה, השחקן הישראלי היחידי בליגת האלופות יוצא לדרך, מחוזק באורז האדום של סבתא יפה והמשפחה שתגיע במיוחד לישראל. שיהיה הרבה בהצלחה מנוי. אני אבוא עם הדגל בעידה, אל תשכח, תביאו, שאני אזהה אתכם. מקווה שתשחק טוב, מנוי. קודם שאני אשחק. גול דקה 68. מה, 4-1? סתם, נקווה, נקווה לטוב, נקווה לטוב. נוס ואמוס גניאר דו מנצ'סטר. נוס ואמוס גניאר דו מנצ'סטר סיטי. without a question. יהיה. אין לי קווה. וואלה. סירה לי. טוב, אז זה היה הכל היום. תשימו לייק ועוקב לעוד סרטונים כאלו. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי, תודה שצפיתם.